שלום לכולם ושלום לכל מי שמנוי ורשום לערוץ שלי. אז אתמול התחלנו ללמוד את התניא ובעזרת השם זה יימשך ככה כל יום ובנושא שבתות גם בעזרת השם ובפרק א' אז עוד מורה וכן הוא מתחיל בזה שכתוב בסוף פרק ג' של מסכת נידה אז כתוב שמצביעים את התינוקות לפני שהם נדדים שתהיה צדיק ולא תהיה רשע ואפילו אם כל העולם אומרים לך עכשיו אתה צדיק אז אתה בעיני עצמך צריך להיות רשע. אז אל רבי הוא שואל אז אל רבי הוא שואל פה אז אל רבי הוא אומר אוקיי אז בעיני עצמך אתה תהיה כמו רשע אבל אם אתה תהיה כמו רשע רק בעיני עצמך אז אתה תהיה עצוב ולא תוכל לעבוד את השם בשמחה אז מה זה שווה בכלל? ואז הוא מביא עם רבא לפני זה הוא מבין שבגמרא יש חמש חלקים של אנשים צדיק וטוב לו צדיק ורע לו רשע וטוב לו רשע ורע לו ובינוני זה החלק החמישי וכתוב שמה שצדיק וטוב לו זה צדיק גמור רע צדיק ורע לו זה צדיק שהוא לא גמור וכתוב בזוהר ברע ימים כתוב שצדיק ורע לו זה צדיק שהרע כפוף לטוב שלו זה אומר צדיק ורע לו ואז הוא מביא
עם רבא. רבא אמר, אני בן לי, ואבאי שאל אותו, אוקיי, אם אתה בן לי, אז לנו אין חיים בכלל, אם אתה בן לי. ואז הרב אומר פה, איך רבא אמר על עצמו, תבן לי, הרי הוא כל החיים שלו למד, עד שאפילו מלאך המוות הוא לא שלט בו לפני שהוא השתלט. בגלל זה הוא כל החיים שלו למד ולמד ולמד. ואז הוא אומר פה ככה, שאומרים בעולם שבינני, זה חצי וחצי, זה לא נכון. זה נכון רק לעניין שכר ועונש, בשביל זה נכון, אבל סתם זה לא נכון. ואז הוא אומר פה שדוד המלך אמר על עצמו שהוא צדיק, כי הוא הרג את היצר הרע בתענית. ורבי חיים ויטל עליו השלום, שהוא היה התלמיד של אבי ז"ל, אז הוא כותב שלכל אחד יש שתי נפשות. ובעזרת השם בפרקים הבאים, בפרק ב' וכולו, אז נרחיב עוד על השתי נפשות האלו. שיש נפש אחת מהסתרה האחרה ואחת מהקדושה. וזה הנפש הבהמית והנפש האלוקית. והנפש הבהמית היא באה לבן אדם כבר מאז נולד, וזה האגו. אבל הנפש האלוקית מגיעה רק מהבר מצווה או מהבת מצווה. אצל הבנות זה בת מצווה ואצל הבנים זה בר מצווה. ואז הוא כותב שיש כל מיני סוגים של וכדי כתיב, כי נפש הבשר בדם היא, וממנה באות כל המידות רעות. אז כל המידות הרעות שלנו בעצם באים מארבע היסודות. אין רוח מים
והפר. הכעס והגאווה שבא מצודק. למה? כי האם שלא והכעס הוא גם זה. וההתפארות והתאווה והתענוגים זה מיסוד המים, כי המים הם מצמיחים כל התענוגים. וההתפארות והליצנות זה מגיע מיסודה. מיסוד הרוח והצלות והצלות בא מיסוד האם. והצלות והצלות בא מיסוד האפר. וגם מידת טובות זה בטבע כל ישראל, ביישנים רחמנים וגם לחסדים. זה גם בא איך שומע מידות הרעות. כי בישראל נפש דו דקליפה עם מקליפת נוגה, שיש בה גם טוב וגם רע. ובהמשך אנחנו נרחיב על קליפת נוגה ועל ג' קליפות הטמעות. והוא מיסוד עץ הדעת. אבל מצאין כן נפשות ומות עובדי גלולים, כל הנשמות של הגויים. זה מגיע מקליפות טמאות. ואין בהם שום טוב. אבל כמו שכתוב בן חיים שר בפרק פרק ג' וכל טובות שעושים האומות הם עושים בשביל עצמם. כמו שכתוב בגמרא על פסוק וחטאת לאומים חטאת שכל דקה וחסד. שומות עובדי גלולים עושים אינן אלא לתאר וכולו. ונגמור את הנשיר תנסי אותני להיום בתקווה גדולה שעוד עכשיו שכולנו נזכה לתבד עם הרבי בעיר הקודש ובהר הקודש ובבית המקודש הנצלתי ובתכף ומיד ממש